מה קורה? וזה שבוע שני לדיאטה. אז היום יום ראשון, שבוע חדש לדיאטה. החלטתי שכל תחילת ולוג אני אתחיל אותו פה בסלון. אז השעה עכשיו סביבות 5 בערך, לא מזמן חזרתי מהעבודה, ואני ככה הולכת להכין לי פשטדת ברוקולי, ואני הולכת כמובן לצלם לכם שתראו. אבל לפני זה רציתי להתקן אתכם איך עבר עליי הסוף שבוע. אני כן תכננתי לאכול את הארוחה המותרת שלי במסעדה, כמו שראיתם בבלוג הקודם, אבל בסוף החלטתי שאת המנה המותרת אני הולכת לעשות בשישי בערב, אז הכנתי דגים חריפים, המשפחה הייתה והכל, אז אכלתי ככה טוב טוב דגים חריפים עם חלה שעשיתי, התקרנפתי למוות, וביום שבת חיפרתי על זה, פשוט אכלתי כל היום ארוחות ממש ממש קטנות, הרבה סלט, סלט עם גבינה, סלט עם טונה. אני ממליצה לכם יום אחרי המנה מותרת, פשוט לעשות יום ניקוי כזה, שזה הרבה הרבה ירקות, עם גבינה, עם טונה, דברים ממש ממש כלילים. אז זהו, אני מתחילה שבוע שני בדיאטה, ושיהיה לנו בהצלחה. ככה נראית הפשטדה כשהיא מוכנה, וככה נראים המאפינס. זה לא שרוף, פשוט הקרטונים האלה, לא יודעת מה, נשרפים קצת באפייה. הגבינה הצפתית נראית כמו מוצרלה כזה, היא ממש מוסיפה מרקם, ועשינו פה סלט גדול עם צנוניות וגמבה ועגבניה, מלפפון, חסה. תכף נטבל עם שמן זית, מלח, פלפל, ושיהיה בתאבון אוש. בוקר טוב, מה קורה? אז היום יום רביעי, אני כרגע בעבודה, יצאתי ככה להפסקה כדי לדבר איתכם. ממש קשה לי לצלם ככה ברצף שהוא אחיד והכל. אני כאילו מרגישה שאני יום יומיים צריכה נתק מהמצלמה. אולי אני צריכה להתרגל לזה, אני לא יודעת, אבל היום אני ממש ממש מעריכה את אלה שעושים ולוגים על בסיס יומי. כי בונה זה קשה וזה לא מתאים לכל אחד. אני יכולה להגיד לכם שהשבוע קצת יותר קשה לי מהשבוע הקודם. אני כן שומרת והכל ואני מקפידה לאכול נכון ומסודר. אני לא מנשנשת בין ארוחות, וגם הארוחות שלי הן ארוחות שהן טובות, מזינות ולא משמינות. אתמול כן פינקתי את עצמי ברול של סושי, לא מתוגן, רגיל, שאני בדרך כלל אוכלת מתוגן, זה יותר טעים לי. אבל כן התפנקתי ברול של סושי, למרות שבצהריים לא אכלתי כל כך טוב, אכלתי רק סלט עם גבינה, לא הייתה לי ארוחת צהריים מטורפת, אז כן הרשיתי לעצמי. מה שכן, היום אני מתכננת ללכת לעשות ספורט, ואני חושבת שהסוף שבוע הזה הקרוב, אני הולכת טיפה יותר לשמור. אני כן רוצה להמשיך בירידה יחסית קבועה כל שבוע, לפחות בחודשיים הראשונים, כי כן, בחודשים הראשונים אמורים לרדת די הרבה, ואז כשיגיע המצב שאני תקועה במשקל, שזה קורה להרבה נשים, אגב, בעיקר לנשים, לא רק לגברים, וזה מדעי,
אז ברגע שאני כן אתעקע במשקל, כשנגיע לגשר כמובן נחצה אותו, אז אני מתכוונת להתחיל לעשות אימונים קצת יותר אינטנסיביים, הרבה אנאירובי, שזה אומר משקולות והכל, אנחנו נגיע לגשר ונחצה אותו. אז בינתיים לא אכלתי ארוחת בוקר, אני לא בן אדם של ארוחות בוקר, וראיתם, אם אני אוכלת, אז אני אוכלת קצת קורנפלקס וכאלה. ואגב, אתמול העליתי את הוולוג הראשון, וממש ממש ממש התרגשתי להעלות אותו. אף פעם לא התרגשתי, כמו שהתרגשתי להעלות את הסרטון של הוולוג אתמול, כי זה משהו יותר אישי, זה בפן האישי, ואתם יודעות שאני קצת חרדה מכל הנושא של הפרטיות והכל, אבל נראה איך זה רץ. בכל אופן, לארוחת צהריים לקחתי לי ירקות ולקחתי לי פשטדת פטריות. ממש כמו שעשיתי את הפשטדת ברוקולי, עשיתי אותו דבר עם פטריות, אז לקחתי לעבודה, וגם לקחתי קולורבי. אז אני הולכת לחתוך קולורבי, לטבל אותו בלימון ומלח, וככה אולי לנשנש במהלך היום. נראה לי שזה נחמד. וזהו, אני אמשיך ואתקן אתכם, ואני מקווה שהסרטון של הפשטדת ברוקולי עזר לכם. בגדול אתם יכולות לעשות את זה עם כל ירק, עם כרובית, עם קישואים, עם פטריות כמו שעשיתי. אז יאללה, חפרתי. זהו בינתיים. פותחת קולורבי ויש לי פה לא עקר. איך אפשר לעשות פה דיאטה? והבדי. הבדי. איך. נדינה. זה מה שנקרא בישבש. זה טעים. בהליכה. ובאנו לכתוב פסיפלורות. אבל הן כולם ירוקות. וואי. לפה אנחנו מגיעים, תחזיק. אז בקיצור, אני בהליכה. בואו נדבר על המייקאפ הזה, שהוא עמיד מהבוקר והשעה 8 בערב בערך. ואל תשאלו, אני ניסיתי לכתוב פסיפלורות וניארתי ככה את השיח. התחילו ליפול עליי דברים וכולי מתגרדת, אז נראה לי שנחזור הביתה, אני אלך להתקלח. יואו, אני חייבת לחזור הביתה. עכשיו, כולי מתגרדת. איפה סנאוי קטני? יא, הוא לא יצא. היי, היי סנאוי, היי פיצי, היי, היי פוץ פוץ, היי, היי פיצי, היי חמוד, פיצי קטני. זה סנאוי, וכל פעם שאנחנו עושים הליכה אני עוברת ואומרת לו שלום. חתלתיות קטני. ואז קוקו מקנה בו. מה קורה בזה? היום יום חמישי, השעה בערך 13:00. אני יצאתי מהעבודה שנייה כדי להחזיר את קוקו, כי לקחתי אותו בבוקר לעבודה. קיצור, כמו שאתם מבינו, את העבודה שלי היא ממש ממש מיוחדת. אז בכל אופן לקחתי את קוקו, והוא ממש ממש הציק לי בעבודה ולא נתן לי לעבוד. אז הגעתי הביתה, ואני חוזרת שוב לעבודה, ותכף אני אוכל ארוחת צהריים. וזהו, אני ממש ממש מחכה לשקילה מחר. ההליכה שלי אתמול בערב נגמרה ממש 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 מהר, בגלל שניארתי את השיח של הפסיפלורה, ונפלו עליי מלא נמלים כתומים, חומים כאלה, והתחילו לעקוץ אותי. הדמומיות כבר עברה, אבל זה ממש ממש צרב לי באור, ונכנסתי ללחץ, אז ישר הלכתי, התקלחתי עניינים, קרצפתי את עצמי, וזהו בגדול. יש לי חצ'קון חדש על אף קוקו, אבל אל דאגה, נטפל בו. נראה לי שהתקופה הזאת של האישה מגיעה אליי, זה קרב ובא. ואני אוסיף לכם גם פה סתם לכיף תמונה של קוקו בעבודה אצלי, זה ממש ממש חמוד. אז נמשיך ונתעדכן. היוש, אז היום כבר יום שישי, עשיתי שקילה. איכשהו תמיד יוצא שיום שישי בבוקר אני תמיד כזה בסידורים, ואני עושה סיכום של הוולוג באוטו. אולי אני אפוך את זה למנהג, נראה, אני לא יודעת. אבל בכל אופן, לענייננו, מה שבאמת חשוב זה שנשקלתי היום וירדתי קילו.
ואני ממש ממש מרוצה. אני ידעתי שהשבוע אני ארד קצת פחות, בגלל שגם טיפה היה לי יותר קשה בשבוע השני, וגם בגלל שאני יודעת שבהתחלה יורדים הרבה הרבה יותר. רוב המשקל שיורד זה נוזלים ופחות שומן, אז ידעתי שבאמת אני ארד פחות השבוע. גם קצת זייפתי עם סושי פה וכל מיני דברים קטנים שם, לא משהו מי יודע מה, אבל אני חושבת שגם חצי קילו, קילו בשבוע, זה פשוט מהמם. הלוואי שזה הקצב שאני אמשיך איתו. וזהו בגדול, היום שלי באמת רק התחיל, עוד לא אכלתי כלום, שתיתי רק שתי קפה. אני מכורת קפה דרך אגב, מה זה מכורה? זאת אומרת, הכל יחסי בחיים, כן? אני שותה בבוקר שתי קפה, זה כאילו מסט, כדי שאני אוכל להתעורר. אז היום אני כן הולכת לאכול את הארוחה המותרת שלי במסעדה, בא לי לדפוק איזה המבורגר עם צ'יפס ככה טוב, משהו קניבלי כזה בא לי. אני מחכה לזה באמת כל השבוע, ובאמת אני ממליצה לכם, לכולן, לא משנה איזה דיאטה את עושה, כן לעשות לך ארוחה מותרת, כי זה פשוט נותן לך כזה אוויר, זה יותר לנפש, לדעתי זה ממש ממש חשוב. אז מה שאני הולכת לעשות כרגע, אני אסיים את כל הסידורים שיש לי היום, ואז נלך ונתפנק באיזה ארוחה טעימה, וזהו, אולי אני אצלם לכם מהמסעדה. אז נמשיך ונהיה בקשר. טוב, אז אנחנו פה במסעדה, הזמנו לאכול, ובינתיים אנחנו שותים. אין כמו סודה עם ננה ולימון. ימוש. טוב, האוכל הגיע. זה נראה טוב. יאללה, נראה בפצצות, נדבר. המבורגר לא היה לי טעים, אז החלפתי בפרגית בטריאקי וצ'יפס, כי אני לא יכולה לוותר על הצ'יפס, למרות שאכלתי כבר מלא. וזה הרבה הרבה יותר טעים. טוב, אז סיימנו לאכול. אנחנו בדרך לאוטו. פוצצתי. האמת שממנה מושחתת, בסוף יצא מנה שהיא די סבירה, אבל אכלתי מלא מלא צ'יפס, מטובל כזה טעים. וזהו, אני חושבת שפה נגמר הוולוג של שבוע 2. אגב, שכחתי להגיד לכם תודה על כל התגובות המחזקות של הוולוג הקודם. אני ממש ממש מעריכה את זה. אז ניפגש בוולוג הבא. מואה.